חיפשתי מגורים עם נוף אוויר הרים, הכי כדאי עם מעלית. מקום חשוב לגור, עכשיו זה כבר ברור, הגעתי לנצרת עילית. אז מפה משתתף, אני רוצה לבוא בכיף. חשיבה כל כך כללית, יש פה באומות טבעית, פעילויות ואנשים כנים תכלית, איזה זכות עם כל עם ישראל. ערכים בשמיים גרים תורת החיים, הפצות מארגנים אחת ושתיים, מי המלך? המלך הוא השם, אז בוא להתרשם. רציתי להתפלל, היכן אני שואל, ואז כולם קפצו אצלי, חסר לנו עשירי. לאן נלך עכשיו? זה כבר נהיה מורכב, לרמח"ל, לרמב"ם או למרכזי. חבל להצטדק, בוא תצטרף ותחזק. ישיבת הסדר כזו שעל כל העיר חושבת, מאירת העיר ואת כולם אוהבת, תחייך קצת, אל תהיה קודם. אם יוצאים מהשכונה ועולים להר יונה, גם שם לומדים תורה באור האמונה. יש ישיבה תיכונית ותלמידים מכל הארץ מגיעים. אם השמנת טיפה, זה לא כל כך נורא, כי יש כאן פתרון נפלא. מה עושים עכשיו עם העגלה? מה עושים עכשיו עם העגלה? איך ללמוד זה מבלבל, תלמוד תורה או בהרבה, לסניף הולכים לבני עקיבא או לאריאל, האפשרויות פה כה מגוונות. ערכים ואידיאלים ישיר לירושלים, באסקו יש בגדים, תיקים ונעליים, השוקולד פה בהישג היד. ציונות ועשייה זו לא רק קלישאה, קדימה בוא לכאן, העיר קוראת לך, עם הילדים וכל המשפחה, וגם אם חם אותך